כוכב הקולנוע האגדי, סילבסטר סטלון מנסה כבר שנה שלמה למכור את הבית שלו בבברלי הילס. סליחה, לא בית, אחוזה. שיושבת על שטח צנוע של 14 דונם. ולצערו, עד עכשיו לא מצא רוכש לנכס. אז מה עשה הכוכב שכנראה קצת לחוץ על מזומן? הנחה רצחנית, ובמקום 120 מיליון דולר, 80 מיליון דולר בלבד. אז למי שמחפש להשקיע בנכס בלי משכנתה, שימו לב מה תקבלו תמורת 80 מיליון דולר. אגב, הדולר בשפל. דבר ראשון, זה מסוג הבתים שאין למה לצאת מהם. 8 חדרי שינה סך הכל, 12 חדרי רחצה, וגם חדר עבודה מרשים וגדול, עם מלא מזכרות של סטלון לאורך השנים. מזכרות ותמונות של הכוכב זה משהו שחוזר על עצמו לאורך הבית. ברשותכם נעבור למטבח המפלצתי עם שני איים לכל הבשלנים והרעבים. חדר אוכל בסגנון עתיק שכל קירותיו מצוירים ביד, ממש כמו בטירות ישנות. יש גם חדר סיגרים, חדר קולנוע כי זה בייסיק, גם בר מסוגנן עם כל משקה אלכוהולי שאתם יכולים לחשוב עליו, חדר כושר, חדר ספא, מתשעות גדולות בחוץ, חלק מהם עם מגרש מיני גולף. ואי אפשר שלא לדבר על בריכת האינפיניטי, שבקצה שלה פסל של רוקי בלבוע, ונוף עוצר נשימה של לוס אנג'לס. ואם מגיעים אליכם אורחים הביתה, אז למה לשכן אותם בחדרי השינה בבית? שימו אותם בבית האורחים הצמוד. מבחינת החנייה יש מקום רק ל8 מכוניות, והדרך לחנייה עוברת בשביל ארוך משער הכניסה עד הבית. ואגב, זה עדיין עכשיו בין הבתים היקרים ביותר בשכונה. ואי אפשר לא לדבר על בריכת האינפיניטי, שבקצה של הפסל של רוקי בלבוע, ונוף עוצר נשימה של לוס אנג'לס. אז האם הבית שווה את הכסף? תחליטו אתם.